שכולנו חיכינו לו רבות, פתוח מהיום. היי, גברת פאפ, אני רואה את הבית שלך מכאן. תראה מה זה, חסכת לי מונית. תרגיש חופשי לצאת. טוב, אם את אומרת, יא. נתראה מחר, גברת פאפ. לא, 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 לא. אולי באמת אין לו יכולת ללמוד. אני מוותרת. לא, פאפ, את לא. את מורה לנהיגה מקצועית. ללמד אותו לנהוג, זאת החובה שלך. אני פשוט צריכה קצת הכוונה. היקום מברך אותך לשלום. ארשי לי להדריך את הישות השמימית שלך. פאפסוק, מוצאים אותי מדעתי! גברת פאפ, אולי זה יעזור אם תמצאי דרך להיות עם בובספוג בלי להיות עם בובספוג. אוקיי. תרגישי חופשי להטריד אותי שוב בשביל כסף בכל זמן. להתראות. פחות עצבים. להיות עם בובספוג מבלי להיות עם בובספוג. אבל איך? מאיפה המוזיקה הזו מגיעה? צוללת? זה נותן לי רעיון. ידעתי! איפה שיש מלאכים, יש גם תפודים. אמור לעבוד. גברת פאפ, עבר הרבה זמן, התגעגעת אליי. כן, בובספוג, התגעגעתי אליך כל כך. תמיד טוב לראות אותך מכאן.